אני מפקד כיתה במחלקת צלפים, גדוד 51 של גולני. בשביל באוקטובר היינו בסיור, בשש וחצי כבר מתחילות הזעקות, ואנחנו מקבלים בקשר שיש ארבע חוליות של מחבלים שבדרך לקיבוץ. ארבע חוליות זה בערך 15 אנשים. אנחנו היינו חמישה. אז אחד החיילים שלי נפגע ראשון, אז פשוט נעמדתי עליו כדי שהוא לא יחטוף עוד איזשהו כדור. ואז אני חוטף את הכדור בראש, מאבד את ההכרה ונופל. הסמל שלי והחייל השני שלי, וממשיכים להילחם. אז בלחימה שלהם הם נהרגו, ואני חייב להם חלק גדול מהחיים, והם גם הכוח היום. חמש, מצוין, לנשום, שלוש, שתיים, אחת, להוריד, יד, רגל יורדת. או, מצוין, אלוף. עוד אחד. ולקום. בעיקרון אבי הגיע לפה אפילו בלי שליטת גב. הוא לא הצליח לשבת לבד ולעשות מעברים. ולהוריד. חמש, להישאר. אז יש שיפור ממש גדול בין איך שהוא הגיע למה שקורה עכשיו. הרבה יותר בקלות אתה עושה את זה. מהמם. ו... איך זה מרגיש? איך זה מרגיש לי? א', זה מעורר השראה בעיניי, ואני כן מקבלת בעצמי הרבה כוחות מזה. כאילו, אני רואה יום-יום את ההתמודדות ואת ההתקדמות, וזה משהו שגם שאני נמצאת בימים קשים קצת, ובימים שהם לא פשוטים לי כמו שיש לאבי, ימים שלא פשוטים לו, אז הוא נותן לי כוח ואני לומדת ממנו הרבה. אז אני מאמינה שזה משהו הדדי שיש בינינו, נכון? נכון מאוד. אני מקווה. נראה לך. דיברתי בסדר? היית מעולה. טוב. מרגשת אותי ככה. אתה מרגש אותי. טוב. ולקום, ליישר. מצוין. מאז החלה המלחמה ב-7 באוקטובר, הגיעו לבית לוינשטיין 90 פצועים. מהם 80 חיילים. אנחנו לוקחים את כל הרגל, תשחרר. תרפה, אני מראה לך את התנועה רק. מכאן, ואני מחליפה את היד, ואתה מוריד למטה. בהרבה מובנים, מרכז השיקום שינה את פניו. מה שלא השתנה, הוא צוות הטיפול המסור, שהיה פה תמיד, וכעת חשוף למחיר הלחימה. מלוות ומלווים את הפצועים, שזו רק תחילה דרכם. אתה חוזר היום למרכז השיקומי אחרי סוף שבוע? כן, אחרי סוף שבוע בבית. ברוך השם, קצת לספוק כוחות. ואיך זה מרגיש בבית? טוב. טוב? כן, לראות את כולם. קצת מהחיים שהיו פעם. תרים, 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 תרים. סדר את הרגל קודם. יופי. שלוש, ארבע, ו... אופ! טוב מאוד. חטפתי כדור בראש, שבעצם הוא פגע בצד ימין של הראש, של המוח, אז הצד השמאלי בגוף נחלש בתפקוד שלו. אני רוצה את היד יותר קדימה, שהכתף לא תהיה כל כך אחורה. טוב? אליפות. רוב הפציעות שאני חוויתי כאן במחלקה זה אחרי תאונות למיניהן, ועכשיו זה אחרי לחימה וכל מיני תקריות שמלוות בפציעות ירי ורסיסים. משהו שהתחלנו בשבוע האחרון לעשות. לפני זה עושה רק עם רגל ימין. יאללה, אבי. שלוש, ארבע, אבי. אני כן שמחה שאני יכולה לקחת חלק. אין ספק שהחתך גיל קצת ירד, שיש המון צעירים, והם באו עם סיבולת וכושר גופני גבוה ביחס למטופלים שאנחנו רגילים. וזה כן משפיע על ההתקדמות ועל השיקום, ואתה רואה שההתאוששות בחלק מהמקרים יכולה להיות יותר טובה, יותר מהירה. עוד אחד. כיף. יאלוף.
יש רגע שאת מבינה שאת משמעותית עבורו? אולי עצם זה שאני מזהה אצלו מתי קשה לו ומתי טוב לו, ואז אני מרגישה שאני מחוברת אליו באיזשהו מקום, כי אני קוראת אותו ואנחנו עובדים יחד בזה, וזה מאוד משפיע על הטיפול, איך הוא מגיע באותו יום. כואב או קשה? אני לא כואב לקשה, פשוט שום משקל. קשה. קשה. זה קצת כמו התאהבות של גילי התבגרות. אנחנו נהיות מאוד רכושניות כלפי החבר'ה האלה, ואוי ואבוי אם בטעות מעבירים אותם למטפל אחר. זה אפילו גורר דמעות אצל חלקנו. זה היה בלתי אפשרי, בהתחלה, ממש. גם עכשיו זה כואב לו. עם דניאל באמת הרגשתי מהרגע הראשון, כאילו אנחנו מכירים מאז ומתמיד. דניאל הוא לא דברן גדול, אבל לרגעים בהם אני רואה אותו מדבר קצת וצוחק עם חיילים אחרים במחלקה, גורמים לי להיזכר שהוא כל כך צעיר. ובאמת יבוא יום והכל יהיה מאחוריו. רק זיכרון. והחיים ימשיכו בשבילו, כמו שיבחר. תעלה. איך? עם הרגליים? לא, עם הגב. ובסוף כולם משתחררים. וממשיכים בחייהם. ואנחנו צריכים ללמוד להיפרד, לשחרר אותם לדרכם, לסמוך עליהם שימשיכו לעבוד קשה, ולסמוך על הגוף והנפש שלהם שיחלימו, ולהתחיל תהליך חדש עם אנשים חדשים שצריכים אותנו. אני יודעת שזה כואב. דניאל קברלצ'יק, לוחם גבעתי בגדוד שקד. גם הוא נפצע בשבעה באוקטובר בכיסופים. הוא נקלע להתקלות ונורה ברגלו. תחושות בהתחלה היו בעיקר תסכול וכאילו הרגשה של חסר אונים כזה, כי כאילו אין סיבה שאני לא אהיה איתם שם. יש סיבה. חוץ מהפציעה, אין סיבה שאני... חוץ מזה אין סיבה. היה פעם אחת, ממש בהתחלה, שהוא אמר לי, אני מרגיש שאני ילד מפונק. אמרתי לו, מה מפונק? מאיפה הבאת את זה? זה שאתה כולך עם המשקל רגל למין, זה מאוד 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 מרשים. כמו שאני רואה את דניאל, זה דבר שאני לא רגילה אליו. זאת אומרת, רוב האנשים רוצים להחלים, ורוב האנשים יש להם מוטיבציה, אבל גם היכולות הפיזיות הגבוהות מאוד מאוד שמהם הוא הגיע, ואליהם הוא גם רוצה וצריך לחזור. גם המוטיבציה המטורפת הזאת היא להשתקם, וגם הקצב שהגוף באמת עובד. כואב? ממש בסדר. מאוד השתפר. כן. עדיין יש קצת נפיחות ב... הפגישה הראשונה שלי עם ניר, כשהוא ממש נכנס לחדר, ושאלתי אותו, מה שלומך? אז הוא אמר, מעולה. וזה אחד הרגעים שלפעמים בתור מטפל, אתה לא כך יודע מה לעשות עם זה. כאילו, נפצעת, והמצב מעולה, משהו פה לא הסתדר לי. ואז שאלתי, מה זאת אומרת? זה אמר לי, קיבלתי את החיים שלי במתנה. והנה רגע כאילו של איזשהו, מבחינתי בתור מטפלת, של למידה אנושית. אנחנו נמצאים פה באי של שפיות. אנחנו פה מחזיקים אותם. רגשית ופיזית. אתה צריך להביא אותה לצד השני. וואו, טוב, זה נורא. אבל המציאות בחוץ מאוד קשה. אני מאוד דואגת להמשך החיים שלהם. אני משערת שאולי האסימון ייפול מתישהו, ואני מקווה שהם מקבלים פה את הכלים כדי לדעת הלאה איך להתמודד עם זה. זה מקום שנותן שמחה, שמעורר, שדוחף קדימה. אנשים שנמצאים פה כל הזמן מחייכים. אבי, מה, מצלמים אותנו ברגעים איזה... רגעים רומנטיים. אתה יודע שאני ביישנה. אני יודע, בגלל זה התעקשתי. בגלל זה עשית את זה בכוונה, אני יודעת. והדבר הזה הוא מאוד מנוגד למה שקורה כשאני יוצא החוצה. אני יוצא מהמקום הזה ואני מרגיש את האווירה הכללית, אווירה כבדה, אווירת נחיים. ואני, כשאני נמצא כאן, זה בדיוק ההפך. זה הכל עם רוח לחימה, עם שמחה, עם רצון ללכת קדימה, עם אור גדול לפנינו. כן, ככה לזרוק? כן, כן, כן. לא, לא אחד על השני. מה? כן.
עכשיו זה ועל זה. יפה, יפה. חשוב לי שהוא ידע שאני רואה אותו, גם כמו שהוא היה לפני, ולא רק כמו שהוא היום, שהמצב כמו שהוא זה בסדר גמור, ושיש לו דרך. שזה לא קסם. כל התקדמות היא התקדמות, והיא צעד בדרך. הרבה יותר טוב עובד. אבי, תספר לי, לפני היית משחק? לפני הפציעה? כאילו, פיפה זה... כן, פיפה זה שלך כזה? כן. ממש מעיד. ואיך זה מרגיש? אחרת. אחרת? כן. אבל זה קצת מקום בטוח לחזור אליו. למרות שאתה לא טוב כמו שהיית, יום אחרי יום, מנסה להבין איך זה קרה ולמה זה קרה, יודע שכל אחד מאיתנו, באותם רגעים, ידע שהוא הולך להיפגע. היינו שלמים עם ההחלטה הזאת. זה לא מפחית מהכאב, אבל זה נותן קצת נחמה. זה היה ערך עליון בשביל כולנו. אני גאה בהם, ואני חושב שהייתה לנו הזכות. בא לי רק להגיד לך תודה. תודה גדולה מאוד.